בוקר בשער הנגב, השמש עולה, הקפה כבר מוכן. המכונה פועלת, מלא טלפון בקו אחד. הודעה בשני, מישהו צריך חדר, בואו תשאלו אותי מהרחות. שיבוצים, טבלאות של אקסל, אנחנו הלב של המוסד בלי להתבלבל. כל מורה שצריך דף, כל תלמיד שאיבד מפתח, אנחנו כאן תמיד עם חיוך שקצת מנצח. עשיתי הלו"ז למחר. עשיתי דרתי את השחר. עשיתי בצלם הכפר. נאמר שער הנגב אין צוות כזה יפה. עשיתי עשון הצידות. עשיתי תיקנתי את הייעוד. מנהל לזה המנוע, מנהל לזה הכוח. בשער הנגב אפשר פשוט לשמוע. תחמיל מהפיקוח, אישור להסע, הכל פה מתוקק תוך פחות משעה. המזגן בחדר מורים כבר בטיפול, התקציב של השנה יצאנו מהבלבול. סוגרים שבוע, הגיע המהפך, כבר המפגש של הצוות הכי טוב בעולם. כי אם המנהלה לא כאן שום דבר לא זז, אנחנו הנעול, אנחנו המצפן והגז. עשיתי הלו"ז למחר. עשיתי חגיגה סקר. עשיתי בסלמון מפה. בכל שער הנגב אין צוות כזה יפה. עשיתי עשן הצידוד. עשיתי תיקנתי את הייעוד. מנהל לזה המנוע, אפשר פשוט לשמוע. איך מישהו ראה את המנהלת, יש פה חתימה שחסה על הדלת. רישום טפסים, תחזוקה וניקיון, מנהלה של שער הנגב זה פשוט גאון. יאללה כולם ביחד, זה כולם ביחד, זה כולם ביחד. אשמו שער הנגב תמנה במשמה. עשינו